רוח, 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 למה לא תשכב לנוח? גם בבוקר, גם בליל, והרוח משתולל. אבל לאן הלכת קודם? לטייל, עם טולי. שמה למעלה. גם אני רוצה לראות. אבל קר מאוד. אני אקח אותך לשם כשלא קר. וואו. איזה יופי. איזה גל. ראית איזה גל? איזה גלים. אבל איזה גלים! כן. El mar está muy enojado. למה? תבואי מחר, כי הסערה אמורה להתחזק כאילו. או היום בלילה, לא תקשיבי. זה לא האקסטרים מספיק. עפים לפה דגים. No, באמת כן, באמת לא כן. באמת. No, באמת כן. בסערות, לא באמת, בסערות רציניות כאילו, עפים דגים החוצה. זה מגניב. אתה וואי, עושה עם אוויר זה שונים, יפה. וזה דגים כאילו. הנה יש לנו מוזיקה מהדס. תעשי וידאו, הדס. זה יפה. וואו. הדס, טולי, אם אני אצא איתך, תצטלמי איתי, תצאי איתי להצטלם? אני יוצא.